רץ לשלוש, בום! חואקין שוחמן! מקום ג'י. ומי שייתן את הקורד הסיום הוא סקוטי אופסון, שמקפיץ כאן את כל הקהל בעת צרה על הרגליים. מקום שמיני. וזה הורד. זה גורם לזה ככה. מקום שביעי. כדור הולך לבירקץ, בירקץ עם המסירה, גול! בום! מקום שישי. תראה את המסירה הזאת. איזו מסירה של קדיש! ועוד פעם ג'רלס. נו לוק, מאחורי הראש, ושחקן מתחת הסל. מקום חמישי. אלפי מלעטף שם, עושה את רוזנברג, סלווה עבירה! בורמן לא מאמין שהכדור הזה נכנס, אתה יודע מה, גם רוזנברג לא מאמין? מקום רביעי. לסברג וסגר פרו אופטימי, סוויק איתו, מרימים את זה, ונטי סגר, סלנה. סגר גומר את זה, דוקטורט ברבע, פנטסטי. מקום שלישי. סלפי עושה כאן מהלך יפה, ובורמן לשמיים. וואו, איזו עצירת כדור. של סלבי במצב קשה מאוד. מקום שני. מקל. אלכסנדר, לא לוקח את זה עובד יפה. ג'אנגל, רעה מאוד. קבי נתבר, איך אתה חושב שבו? מקום ראשון. וואו, קרטר. מנטר שם לשמיים, מסירה יפה פייה של בורמן.